ישנה חידה אצל המדענים שמעסיקה אותם הרבה. מה גרם להיכחדות הדינוזאורים? מצאו המון מאובנים ברחבי העולם, רואים שהיה איזה אסון בעולם שהשמיד אותם בבת אחת. מה השמיד אותם? אז יש במדע כל מיני השערות. הדעה היותר מקובלת, שאיזה גרם שמימי התנגש בכדור הארץ, יכול להיות איזה אסטרואיד ענק או כוכב שביט שהתנגש בכדור הארץ, ההתנגשות הזו גרמה לזעזוע גדול, עלו ענני אבק בכל העולם, החשיכו את האטמוספירה, השמש לא חדרה במשך הרבה זמן, הצמחים התייבשו, לא היה מזון לדינוזאורים, וכך הם מתו. יש אחרים שטענו שזה לא קשור לשביט או כוכב שהתנגש בכדור הארץ מהחלל, אלא מדובר בהתפרצות געשיות. קרה משהו בעולם שהרי געש התפרצו בכל העולם, עננים של גז ואפר עלו, כיסו את כדור הארץ, כל שכבת האטמוספירה נסגרה בצורה כזו, תהליך הפוטוסינתזה הפסיק כי השמש לא מגיעה, ואז הצמחים לא התפתחו, בעלי החיים הושמדו, לא היה להם מזון. זה גרם להיכחדות של הדינוזאורים. והם לא יודעים שכל ההשערות שלהם נכונות. אומרת הגמרא כך, מתוך ששינו מעשיהם, בני אדם בחרו להתנהג לא טוב, שינה הקדוש ברוך הוא עליהם מעשה בראשית, והעלה מזל קימה ביום, קימה זה הפליעד או צביר כוכבים, ונטל שני כוכבים מקימה, והביא מבול לעולם. לא כתוב בחז"ל האם התנגשו בכדור הארץ, או ייתכן שעצם זה שנטל שני כוכבים מקימה, זה גרם לשינויים בכוחות הכבידה של הכוכבים מול כדור הארץ, האוקיינוסים עלו, הציפו את העולם, אבל רואים בחז"ל שמה שגרם למבול קשור למערכות הכוכבים. ועוד אומרת התורה, נבקעו כל מעיינות תהום רבה וארובות השמיים נפתחו, גמרא במסכת סנהדרין דף קח עמוד ב', ברותחין קלקלו בעבירה וברותחין נידונו. אז שניהם צודקים, אלה שאומרים שזה קשור לכוכבים צודקים, אלה שאומרים שזה קשור להתפרצות גם צודקים. כל זה קרה בזמן המבול.